שלום לכולם, כאן ולד סני מקהילת iDJ, ואני רוצה לספר לכם בהקלטה הזו על מועדון ה-VIP המיוחד שלנו לחברי הקהילה. אז קודם כל נספר לכם שמדובר במשהו שהוא ייחודי לקהילה וגם בחינם. מה זה כולל? קודם כל, ההצטרפות למועדון מאפשרת לכם לקבל הצעות עבודה לפי האזור שלכם בארץ, ישירות לוואטסאפ שלכם בהודעה ישירה, שתכף אני אראה איך זה קורה. קבלת עדכונים על הנחות והטבות בלעדיות, למשל יש לנו הרבה תחרויות בקהילה, והרבה אנשים אומרים איך לא ידעתי, איך פספסתי ובאתי באיחור, לא הספקתי להכין סט, לא הספקתי להכין רמיקס לתחרות. אז זה הדרך שלכם חברים לקבל את המידע הזה ישירות לוואטסאפ ולא לפספס את הדברים. כמובן הטבות כמו הנחות, כל מיני מלגות לימודים והנחות בהמשך שיהיו לנו, וגישה למאגר VIP שזה מאגר הגוגל דרייב שלנו, שתכף אני אדבר גם עליו. אז קודם כל, איך מצטרפים למועדון? אתם נכנסים לאתר שלנו idj.org.il, יש גם קישורים בכל מקום, idj.org.il, מאוד פשוט. יש פה את מועדון ה-VIP למעלה, הרשמה למועדון, טופס קצר שאתם צריכים למלא ולעשות את כל השלבים, כולל השלב של שליחת הודעה בוואטסאפ למספר שרשום פה. זה חשוב כדי שתוכלו לקבל את ההודעות והעדכונים ישירות לוואטסאפ, וכמובן להוסיף אותי לאנשי הקשר, אחרת זה פשוט לא יעבוד ולא תקבלו הודעות. לשלוח בבקשת חברות ולייב, וגם לעשות לייק בעמוד העסקי של הקהילה, שגם זה נותן לכם פרסום בהמשך, אוקיי? אנחנו מפרסמים ומקדמים די-ג'ייס ויוצרים גם בעמוד העסקי של הקהילה, אז חשוב לקדם ולתת לנו לייק שם. עכשיו רק אני אגיד שהאם קיבלתם הודעות וואטסאפ בעבר, אם יכול להיות שכבר הייתם חברים, קיבלתם הודעות לפני שהקמנו את המועדון, רק במקרה הזה תסמנו כן, מי שיודע יודע, אחרת אל תסמנו כן כי זה מבלבל אותנו בהרשמה. זה הטופס. עכשיו אני רוצה להראות לכם קודם כל את הוואטסאפ. חשוב להגיד שזה לא קבוצה, אוקיי? אנשים מבקשים ממני לצרף אותם לקבוצה, אין קבוצה. בסדר? מה שזה כולל זה רשימת שידור, שרשימת שידור היא נראית למעשה בצורה הזו. מי שמכיר, סתם דוגמה, אני אקח רשימת שידור iDJ VIP צפון, אוקיי? אז מה שקורה פה זה שפשוט אני שולח הודעה, וכל מי שנמצא ברשימת השידור הזאת מקבל את ההודעה הזאת כמו שהיא, אוקיי? לצורך העניין, תחרות הדי-ג'יי הצעיר של ישראל שפרסמנו, שלחתי הודעה מאוד מסודרת עם קישור להרשמה, פרטים נוספים. בהמשך אני גם, אם אתם צריכים עזרה, אז אני גם שואל אם אתם צריכים עזרה, ואני עוזר לכם בהודעות אישיות, בוואטסאפ, בפייסבוק, להירשם לתחרויות ולקבל את ההטבות, הפרסים וכו'. אז זה פרסום שנשלח בתפוצה, ואיך זה יתקבל, סתם לדוגמה, למשל, אני אקח את זה, אז אנחנו רואים, זה בן אדם ספציפי בשם נדב שמנוי במועדון ה-VIP, והוא למעשה מקבל הודעה אישית על הוואטסאפ, וקשה מאוד לפספס את ההודעות האלה. בדרך כלל לפעמים יש תמונה, יש מלל, בקיצור, לא תפספסו את התחרויות וההנחות והעבודות, אוקיי? מדי פעם אנחנו גם שולחים עבודות לפי האזור שלכם בארץ, כמו ששמתם לב, יש לנו תפוצות לשלושת האזורים בארץ, הראיתי לכם את הצפון, יש גם מרכז ודרום כמובן. אוקיי, בסדר גמור. אז זה לגבי הוואטסאפ. הדבר השני שנכנס לתוך מועדון ה-VIP שלנו זה מאגר ה-VIP, שזה למעשה מאגר בגוגל דרייב. אוקיי, אז אפשר להיכנס אליו דרך האתר שלנו, כמו שאמרתי, idj.org.il, מועדון VIP, מאגר ה-VIP, אוקיי? ופה יש לכם למעשה, ברגע שאני אסביר, כן? ברגע שמילאתם את טופס ההרשמה למועדון, הצטרפתם להכל, גם לוואטסאפ וגם למאגר ה-VIP. זה לוקח קצת זמן עד שאני מוסיף אתכם, אז תעזרו בסבלנות. קודם כל תקבלו גישה למאגר ה-VIP, ואז אני אוסיף אתכם בהמשך גם לוואטסאפ, אז להתעזר בסבלנות. מאגר ה-VIP איך זה עובד? אוקיי, אז מדובר בגוגל דרייב די פשוט שפתחנו,
הוא מכיל שתי תיקיות, תיקייה אחת של קבצים חדשים, שאליה אתם תוכלו להעלות גם קבצים, זה כל הרעיון של המאגר הזה, ותיקייה של קבצים מוגנים, שאותם לא ניתן לערוך. הסיבה היא שפיצלנו את זה היא בגלל שלפעמים אנשים בטעות מוחקים, בטעות מזיזים קבצים, ואז זה פשוט נעלם מהמאגר, אז כל הבטעות זה יכול לקרות רק בקבצים החדשים, וברגע שהעברנו את הקטע שלכם, מה שהעליתם, תכף אני אראה מה אפשר לעלות, ברגע שהעברנו אותם לקבצים המוגנים, אז למעשה אתם לא יכולים לערוך אותם ואי אפשר לגעת, וזה הכל משומר פה. אז בואו נעבור רגע על איך אנחנו מחפשים ואיך אנחנו מוצאים ומורידים קטעים או קבצים מתוך מאגר ה-VIP, קבצים המוגנים, כן, אוקיי? הקבצים האלה תמיד יהיו פה, לא יקרה להם שום דבר. יש פה כל מיני סוגים של תיקיות, אוקיי? אתם יכולים להעלות מוזיקה, מידי, אינסטרומנטל, הקפלה, פלאגינים וכולי, אנחנו לא מגבילים שום דבר, למעשה כל קובץ יכול לעלות לפה. סתם לדוגמה, אם אתם יכולים, רוצים להוריד איזשהו שיר, לחצן ימני, הורד, אוקיי? אתם רוצים מספר שירים, אז מסמנים שיפט, אוקיי? או קונטרול. מסמנים מספר שירים והורד, זה מוריד לכם קובץ זיפ שהוא מכיל את כל מה שסימנתם. אוקיי, זה יכול להיות גם פלאגינים, מידי וכולי. כל פעם מחולק לקטגוריות, אז תשימו לב שאתם יכולים להיכנס לתיקיות ולחפש, ואפשר גם לחפש לפי שם יוצר, אז גם. יש לנו פה טיאסטו, לא, אבל אוקיי, טיאסטו לצורך העניין. אתם רואים שאני מחפש שם אומן, שם קובץ למעשה, ומוצא את כל הקבצים שהם עונים על השם הזה, אפשר מפה להיכנס ולהוריד. זה לגבי הורדה וחיפוש. עכשיו, איך אתם יכולים להעלות קבצים, שזה כל הרעיון, אוקיי? הרעיון של המאגר בסופו של דבר זה שיתוף, אוקיי? אם לא תעלו, אז לא יהיה לאנשים אחרים מה להוריד. מדי פעם גם אנחנו בתור הנהלה מעלים קבצים, אבל הרעיון המרכזי הוא שאתם תעלו את הקבצים בעצמכם. תשתפו, אם יש לכם רמקסים שהכנתם, אם יש לכם דברים, חבילות או כל דבר שאתם מוצאים סטים, גם זה אפשר לעלות. אז אתם נכנסים, שוב אני מסביר, שיש פה פיצול לקבצים חדשים ומוגנים, אז נכנסים לקבצים החדשים, פה יש לכם הרשאות לעלות. נגיד אתם רוצים לעלות עכשיו איזושהי חבילה, כן? נכנסים למיוזיק, פקס, ופה אתם מעלים. איך מעלים? לוחצים, שתי אפשרויות. אחת זה לוחצים לחצן ימני, העלה קבצים, ואז זה פותח לכם את הבראוז, את העיון במחשב, ותוכלו לבחור מה לעלות. או לשחרר קבצים לפה, פשוט לגרור קובץ, אוקיי, לגרור ולהגיע לפה, לשחרר, וזה עולה לבד. מאוד פשוט, אוקיי? עכשיו אני מזכיר לא למחוק קבצים של אחרים, גם לא למחוק את הקבצים שלכם, אנחנו נשמח מאוד שתשאירו אותם פה. אנחנו מדי פעם נעביר קבצים מהתיקייה של הקבצים החדשים לתיקייה של הקבצים המוגנים, אוקיי? כדי שלא יהיו פשלות ואנשים לא ימחקו אותם. זהו, זה בגדול. בהחלט שימושי אם אתם רוצים לחפש קטעים, לשתף קטעים, וכמובן לעזור לחבר'ה של הקהילה, שזה אחת המטרות של המאגר הזה. אז זהו, זה בגדול. אם יש לכם שאלות נוספות, אז אתם מוזמנים לשאול אותי בפרטי, זמין בעיקר בפייסבוק, וזהו, תירשמו, תהנו, מועדון ה-VIP שלכם ובשבילכם.